בעיירה יהודית השוכנת על גדות הים הכחול התגוררו ילדי חמד יהודים שגדלו לנחת רוחם של ההורים, אך צרה, אין להם מורה. הזמינו אנשי העיירה למדן המתמצא במקצועות שונים ובתולדות עם ישראל. הם קיבלו את פניו בשמחה. לעזרתו שימש בחור מוכשר בשם ישראל. הוא ליווה את הילדים מבתיהם ללימודים. בבוקר עבר ישראל, ובדרך הוא פיזם שיר עליז. כמה נחמד שהולכים ללמוד בבוקר לבית הספר, בכל זמרה ובשירה לסוף אותם לדרך, בעקבותיהם צועדים יום יום ללימודים, על כך נקרא שמי ישראל ביום היוולדי. כרמאור מפזזות בשמת חרם, ציפורים בלכת במזמרות. המורה התחיל ללמד את הילדים. שקט ילדים. היום אספר לכם את סיפור יוסף ואחיו. כיצד ירדו למצרים והם רועי צאן. פרעו שמח לקבלם ומינה אותם לטפל בעדרי צונו. עדרי צון בריאים ורבים היו לפרעו, אך המצרים לא אהבו ולא ידעו לטפח אותם. בעיניהם נחותה הייתה עבודתם של הרועים. ליד בית הספר עמד לו גזע עץ חלול, וקולות שירת הילדים חדרו ושקעו להם אל עולם הרוע והאירו את כל השדים. נעשה שהשיר הזה ייפסק. למה היהודים שרים שירים עליזים? אתה השטן מלך הרשע, עליך לקרום לכך שהיהודים יבכו. הקנאה, השנאה והפחד שולטים בעולמים. אנצל את התכונות הללו על מנת לשלוט בבני האדם. חושב לו השטן ואומר, בסדר, אני אחשוב על כך. לא, עשה זאת עכשיו. אם כן, מדוע פרעה שנא את היהודים ורצה להרוגם? בני, אילו הכרת את תולדות נדודי עמנו, היית קולט מיד את הסיבה לשנאה זו. שנים רבות עברו, ופרעו חדש מלך במצרים. שפרעו ראה שהמצרים למדו כל כך הרבה מהיהודים, והרגיש שהם רבים מדי, עשה מהיהודים עבדים. ואז פרעו אמר, הבה נתחכמה. בערב, כשהשיר שקע אל מרתפי החושך, השטן החליף צורתו, הפך למחשף הרע, וריחף לו אל האדמה. Ha! Ha!
טוב לב, עשיית חסד, אהבה, הן התכונות השולטות בעולמנו, וזה טבעו של האדם. אל תחשוש ואל תפחד. השם עמנו, והוא יעזור לנו לנצח את המחשף הצורר. אנו צריכים לחיות בשקט, לא לבלוט, להרכין ראש. הכל בגללכם. שרתם מדי בקול, וכעת אנו סובלים מזה. אסור לנו לפחד. הבן שלי מחר הולך לבית ספר. בבוקר אני מצפה לכל הילדים בכיתה. פחד התפשט באותו הלילה ברחבי העיירה. בבוקר שוב נשמעו צלילי השיר. היטב יודע כל תלמיד, יודע כל אדם, בין ספרי הפגרחים סדם נתמן. אותנו לא יפחיד שטן, החופש בידינו. אמנם אנחנו עם קטן, חנצח ברוחנו. קר נאור מפזר זאת תשמח חלה ציפורי. תפסק מיד את השיר הזה. אין לך שליטה עליהם? המחשף הרע הבין כי הוא לא יכול להפחיד את הילדים, וחזר אל מרתפי החושך, אך לא לפני שהלדן תלש נוצה מזנב המחשף. זכור זאת שטן, אין לך שליטה עלינו. לא הייתה לך ולא תהיה לך לעולם. דע לך שאת הרשע חייבים לעצור בכוח ובעוצמה. שמע, אדוני, כיצד ניצחת את המחשף? ומדוע נבהל הוא מפניך? בוא נלמד לא לפחד מהרוע ולחסום אותו בכוח. ככה זה, כשאנחנו ביחד, תמיד נוכל לנצח את הרשע.